טוב, בואו נבדוק ערנות שלכם. כל אחד מיקרופון אצלו ביד. נעשה ככה ליבינינג אפ, אסוציאציה, בינה מלאכותית. מה זה אומר לכם? תוך פרצוף. הם לא ידעו שאני אעשה את זה. הזדמנות גדולה לשפר את היעילות של הרכבים. אוקיי, עוד משהו? הייפ האחרון. הייפ. משהו שכל עסק צריך להטמיע בצורה כזאת או אחרת. כן. משהו שאנחנו עוד לא מבינים. אוקיי. מוסך שירות. נדלן מצוין. אוקיי. הזדמנות לדיסטרפשן. אוקיי. עדיין מיושן. אוקיי. חוזרים אליי? אם את רוצה. במילה אחת, אני חושבת שיש הרבה מה לעשות איתם. אגב, אני מאוד אוהב את המוסך שירות שלי. אני מאוד, אני שנה ראשונה בסטארט-אפ שהקמתי, עבדתי על ליפט, היה לי ליפט במוסך, מוסכניקים לימדו אותי ללמוד קפה שחור, שאני מודה להם עד היום, עזר לי להתעורר בבוקר. שאלה האחרונה, אולם תצוגה. That's a hard one. אולם תצוגה של רכב. אני אתחיל, צריך להיות וירטואלי. בדיוק, באתי להגיד, נשאר אותו דבר מאז שנות ה-60, אני חושבת. אני אגב לא חושב שזה צריך להיות וירטואלי, אני חושב שכשאני קונה רכב אני רוצה לגעת בו. נכון. זה קורה פעם בכל כך הרבה שנים, שאפשר להתכבד וללכת, זה לא כמו משהו שאני מקבל מאמזון בחבילה. מסכים לחלוטין. אוקיי, אז בוא תתחיל בשאלה הבאה, וזו השאלה שהם כבר ידעו שאני הולכת לשאול. ספרו על המוצר שלכם, מה הטכנולוגיה, מה אתם עושים, ואיך היא הולכת בעצם להשפיע על התעשייה פה בארץ, מה היא הולכת לשנות? כן, אז אנחנו חברת אוטופליט, בעצם המטרה שלנו זה בעצם להפוך את הרכב לאיזשהו משאב אלסטי, איזשהו משאב וירטואלי, שבו אפשר לנהל בעזרת API, בעזרת ממשק מחשב, וכך לנהל את כל פעולות הצי, בין אם זה הזזת רכבים, החזקה שלהם, טעינה שלהם וכן הלאה. ממש כמו שהמהפכה של מחשוב ענן עשתה לשרתים, שפעם היינו מחזיקים את השרתים אצלנו, והיום אפשר לצרוך בעצם כוח מחשוב מענן, אותו דבר בעצם להביא לעולם הרכב. אנחנו עושים את זה על ידי בעצם שיתופי פעולה עם חברות השכרה, עם יצרני רכב, עם חברות ליסינג, חברות תחבורה ציבורית וכן הלאה, כל צי רכב פוטנציאלי, שבעצם בעזרת הפלטפורמה שלנו יכול לאפטם את הפעילות שלו ואת המודלים העסקיים הקיימים שלו וגם לפתוח מודלים עסקיים חדשים. אנחנו עובדים עם חברות השכרה גלובליות, אבל גם בישראל כל בעל צי, בין אם זה מוסכים שמחזיקים רכבים לא מנוצלים, חברות השכרות רכב וכן הלאה, נשמח לדבר. איראן. כן, אני המנכ״ל של נקסר. נקסר היא חברה שמייצרת ומשווקת מצלמות רכב חכמות, מבוססות בינה מלאכותית, הייפ, שמאפשרות לנו בזמן אמת להבין מה קורה על הכביש. המצלמות האלה עוזרות לנהגים לאסוף את כל המידע ולספק אותו בזמן אמת לחברות הביטוח שלהם, במקרה של תאונה, אבל יותר מזה, מאפשרות לנו לבנות מפה חיה של העולם, של הכבישים, מאפשרות לעיריות ולחברות מיפוי להתחיל לנהל את הכבישים כמו שפקחי טיסה מנהלים את השמיים. והיום כבר אנחנו רואים ברמה יומית בערך 2/3 מכל הכבישים בישראל, לדוגמה, מה שמאפשר לראות בדיוק איפה הבעיות, מה קורה ואיך אפשר לשפר את הדברים. גל מ-NG, אנחנו בעצם מספקים פתרון של דיאגנוסטיקה בזמן אמת לנותני שירות בעולם הרכב, החל ממנהלי צי רכב ומוסכים, שבפעם הראשונה יכולים לראות מה מצב הרכב, מה התקלה ברכב, את כל הפרמטרים של הרכב בזמן אמת, גם כשהרכב לא נמצא במוסך או לא נמצא ליד מנהלי צי, דבר שמאפשר גם לגרום ללקוחות לחזור למוסך בצורה פשוטה יותר ודיגיטלית, וגם לתת שירות הרבה יותר טוב, שהנהג מגיע כבר למוסך, יודעים לפני כן מה הבעיה, איזה חלק צריך להזמין ואיך צריך לטפל, ובעצם עוזרים לגשר בין הנהג למנהל הצי או המוסך, ולתת שירות הרבה הרבה יותר טוב בעולם דיגיטלי. יפה. אהלן, אני דודו מ-UVI. אנחנו מספקים מערכות לסריקה חיצונית של רכבים,
באמצעים אופטיים, מבוססים על, על האלגוריתמיקה שלנו. בעצם המחות שלנו מזהות באופן אוטומטי כל מה שאתם יכולים לזהות עם העיניים. בין אם זה נזילות שמן, בין אם זה שריטות, בין אם זה בעיות בקו ייצור. המחות שאנחנו מספקים תומכות בכל חיי הרכב, מהקווי ייצור, אינליין אינספקשן, ועד המחירה שלו כיד שנייה אחרי המיינטננס, אחרי הפליט, אחרי כל המקומות שבהם אנחנו פוגשים את הרכב. התחלנו עם המוצרים הללו שיש לנו לגחון, יש לכל הגוף וגם לצמיגים. כיום אנחנו משדרגים את זה כשאנחנו נותנים בעצם פלטפורמה מלאה לניהול מצב הרכב, בהתחלה ברמה הוויזואלית, כמובן שיש לנו כל מיני שיתופי פעולה מעניינים לתת מעבר לכך. אתם מסתובבים כל הזמן בעולם. נראה לי צריך מלא אצבעות בשביל לספור כמה פעמים הייתם בחו"ל בזמן האחרון ופגשתם את כל התעשייה והכל. אני אשמח אם תוכלו להביא מהידע ומהניסיון של מה שקורה בעולם לקצת אינסייט. אז נתחיל עם NG ו-UVI, תגידו מבחינתכם ומבחינת הידע שלכם וברמה הגלובלית, מה הולך להשתנות בעולם של בדיקות הרכב? איך היצרנים מסתכלים על זה, דיסטריביוטרס ומוסכים בעולם? אני חושבת שכל עולם התחזוקת רכב הולך להשתנות ובעצם להפוך לפריבנטיב מיינטננס. בעצם המוסך הולך לטפל בתקלות לפני שהן קורות. זאת אומרת, לא צריך להגיע למצב שאנחנו עומדים בצד הכביש באיילון, שהרכב כבר עם נורה אדומה או עם עשן, בעצם כל הטיפול יעשה לפני כן, ויעזור לנהגים לנהל את התחזוקה בצורה חכמה יותר. אז preventive maintenance זה חלק אחד, והחלק השני ששמים עליו דגש מאוד גדול, זה חלק של שירות. זאת אומרת, כל העולם הופך, מבינים בעצם שמה שחשוב זה השירות שניתן ללקוח, בזמן אמת ובצורה טובה יותר. זאת אומרת, רוצים להפוך את ההגעה למוסך או קניית רכב ובכלל כל מה שקשור בשירות ברכב לחוויה טובה יותר. והחוויה, זה מה שחשוב היום, פחות כמה ביצועים יש למנוע ואיזה שיפורים יש ברכב, יותר החוויה שהוא מקבל בין אם בקנייה ובתחזוקה שאחרי זה. דודו? כן, טוב, אני ממש מתחבר לדבר האחרון שאמרת, השירות והשירותיות זה מה שמשתנה באופן מאוד מאוד ברור. היום האנשים חסרי סבלנות, אין להם כוח, חוויה של מוסך, לא יודע, זה לא רק בארץ, זה גם בכל העולם, זה חוויה לא ברורה, אתה לא יודע מה בדיוק עושים לך ברכב, אתה לא יודע אם לסמוך או לא לסמוך, ואנשים מצפים לרמת שירות אחרת לגמרי. הם רוצים שזה יהיה אונליין, הם בכלל לא רוצים לצאת מהבית, הם רוצים שמישהו ייקח להם את הרכב, אם הרכב לא יודע לנסוע בעצמו, הם רוצים לקבל שיקוף מלא של כל מה שקרה לרכב. השקיפות פה היא מילת מפתח. כלומר, אני נפגש עם רשתות מוסכים שכל מה שהן רוצות, זה רק שיהיה להם טופס שבו הם מוכיחים ללקוח מה הם עשו. כי יש מצד שני לקוחות שלא כל כך בטוחים שבאמת עשו מה שהם עשו. באמת החליפו את החלק, באמת ככה זה נראה. וזה צד מאוד מאוד חשוב, רק תדמיינו את העולם הזה שבו הלקוח בעצם מקבל את כל הנוטיפיקציות שלו לפלאפון. הנה מה עשינו עם הרכב שלך, ככה זה נראה, ככה זה עלה, שקוף לחלוטין, אוטומטי, וזה מה שמדבר לכולם. בואו נדבר על עוד רמה. לאט לאט, אבל באופן מאוד מאוד ברור, יש פחות אנשים שדואגים לרכב שלהם באופן אישי ופרטי. אני לא מדבר איתכם על הרכבים המיוחדים, ולא מדבר איתכם על החובבנים, אני מדבר איתכם על רוב האנשים בעולם, הם פחות רוצים לדאוג לרכב, הם רוצים שמישהו אחר ידאג להם, הם פחות רוצים גם להיות בעלי רכב. וזה גורם לזה שיש פה איזושהי רמה אחרת של ריכוזיות של הטיפול ברכב. להוריד את הכאב ראש, ויש מישהו אחר שלוקח את זה ממך. לא משנה אם זה כמו בארץ, מה שמאוד נפוץ ליסינג, אבל במקומות אחרים זה car sharing, זה car to go, זה כל הדברים האלה שאנחנו שומעים עליהם יותר ויותר, וזה קורה בחול באופן הרבה יותר חזק, וזה מחבר אותי לנקודה הראשונה, שאתה אמרת שזה predictive maintenance. כי אם אני צריך לדאוג לרכב, אם אני חברה שדואגת לרכב שמישהו אחר נוהג בה, אני רוצה לחסוך לעצמי עלויות. רוב התקלות, אם יטפלו בהן בזמן הנכון, הם יעלו הרבה פחות מאשר אם יטפלו בהן אחר כך. הבינו את זה כבר בעולם הבריאות. אנחנו מסתכלים היום הרבה יותר על בריאות מונעת מאשר בריאות מתקנת.
אז, וזה חסך המון למערכות הבריאות. זה הסיבה שיש מכבי טבעי היום, ולראות איך עושים קצת וולנס בעניין. כן, אגב, הסינים הבינו את זה לפני 5,000 שנה. כן. קובי, קצת אוטופליט, טסה בעולם והכל. מה הולך להשתנות בעולמות של מכירה, יבוא, ליסינג, כל העולמות האלה? אחד המגמות בעולם הרכב באופן כללי זה שהבעלות על הבעלות, מודל בעלות הרכב משתנה. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים קדימה על עולם של רכבים אוטונומיים, whenever שזה יקרה, אז מן הסתם אין יותר, אין כמעט הצדקה לבעלות פרטית על רכב, גם מבחינה כלכלית וגם מבחינת נוחות, ולכן מישהו אחר צריך להיות בעל הרכב, אנחנו עדיין צריכים להגיע מ-A ל-B, ולכן הבעלות בעצם עוברת לציי הרכבים. והמגמה הזאת כבר התחילה. אם מסתכלים על מגמות באמת בעולם, נגיד בארצות הברית, אז יותר ויותר מחקרים מראים שכמות או אחוז האנשים שמוציאים רישיון רכב הולך וקטן. זאת אומרת, במיוחד בקרב מילניאלס, נגיד אנשים עד גיל 32-33, האחוז הזה הולך וקטן באופן משמעותי. מעדיפים לסמס בזמן נסיעה ולא לנהוג. כן, לגמרי. אני זוכר שאני, כשאני הייתי נגיד בגיל 18 ורציתי להוציא רישיון נהיגה, אז לא יכולתי לחכות לזה. זאת אומרת, זה היה משהו שסימן בשבילי איזשהו משהו של עצמאות. והיום התפיסה משתנה, וזה בעצם הופך להיות בדיוק הפוך. זה הופך לאיזשהו liability, לאיזשהו משהו שמחזיק אותך אחורה, וזה איזשהו תהליך שמתחיל לקרות. עדיין לא בכל העולם, אבל בהחלט באזורים מסוימים. ואז אם זה באמת המצב, אז לציי הרכב מתחיל להיות חלק מאוד מאוד משמעותי בשרשרת הערך בתחום התחבורה, ובעצם לעבור ממצב של למכור רכבים, בעצם להיות הבעלים שלהם ולתת שירותים, והשירותים האלה יכולים להיות שירותי הסעה, או שירותים רכבים שיתופיים, וכן הלאה וכן הלאה. אני חושב שהמגמה הזאת תגיע לכאן, כבר התחילה, אבל תמשיך. בעצם לקחת את כל הרכבים שיושבים כרגע בחניונים גדולים, ולעלות אותם לכביש בתור שירות ולאפשר את זה. בדיוק. זאת אומרת, היום כל בעל צי יודע שאחד האתגרים הגדולים ביותר זה הנצילות של הרכב, במיוחד שיש פרופילי ביקוש עונתיים ויומיים וכן הלאה, ופה בעצם אפשר במקום רק למכור את הרכב ולתת אותו לתקופות זמן ממושכות, אלא לתת אותו כשירות למודלים עסקיים שונים, כגון שירותי הסעות ושילוחי אוכל ונסיעות לעבודה וכן הלאה וכן הלאה. אני מאוד אוהבת שהאוכל עבר לאופניים. נקסר, מה הולך להשתנות בעולם הביטוח? אני חושב שגם בעולם הביטוח וגם בעולם של יצרני הרכב, האפקט הכי משמעותי זה האפקט של דאטה. כלומר, בכל התחומים האלה, השאלה שהכי מעניינת היא איך אנחנו מסירים את האי-ודאויות, את חוסר הידיעה. אנחנו כולנו מכירים את זה בעולם של ביטוח. כל מי שהיה מעורב בתאונה יודע שמיד הזיכרון קצת מתערער ולא בטוח מה קורה. זה נופל על המילה של מישהו. נופל על המילה, ולפעמים גם יש שם הרבה מאוד אי-הבנות, בוא נקרא לזה בנימוס. והיכולת הזאת לאסוף עדויות בזמן אמת משפיעה מאוד על כל שרשרת הערך, על כל האימפקט של איך נעשים דברים. אני חושב שאם מסתכלים בראייה קצת יותר רחבה על שוק הרכב ולאן הוא הולך בעשור הקרוב, אז יותר ויותר יצרניות רכב מחפשות מודלי הכנסות שהולכים מעבר למחירה של הרכב עצמו. אפשר לראות את זה עם ההשקה המאוד מוצלחת של BMW, של השירותים הדיגיטליים שלהם. היום מי שקונה BMW בדרך כלל משלם עוד $100-200 לשנה על שירותים דיגיטליים. כולם רוצים להיות כמו אפל, עם סאבסקריפשן וסרוויסס, ולא רק... הם בנו מודל טוב. כן, זה מודל מעולה. ובשביל זה הם צריכים לייצר שירותים שמצדיקים את זה. ואני חושב שמה שאנחנו נראה בשנים הקרובות זה יותר ויותר רכבים, לא רק משמשים כאמצעי ישיר של הסעה וטרנספורטיישן, אלא גם משמשים כאמצעי לאיסוף של מידע ולמוניטיזציה של מידע.
זה משהו שהוא טרנד מאוד משמעותי. מעבר לזה אני אגיד שמה שברור שרואים, שמסתובבים בעולם, ואני מתחבר פה באמת למה שקובי אמר, זה המעבר מחשיבה על רכב ועל מכירת רכב, לחשיבה על מוביליטי סרוויסז, בצורה יותר הוליסטית. איך אני נותן פתרון שהוא יותר גדול, שכולל את כל, את כל החלקים של הצורך של בני אדם לזוז ממקום למקום, להיות, להעביר דברים ממקום למקום, ולא רק נותן להם איזשהו כלי אחד למלא חלק מהפתרון. אגב, אם אנחנו מדברים שם, להעביר דברים ממקום למקום, לבטח חבילות בשינוע, מה עם עולם הביטוח גם עם כל המייקרו-מוביליטי? היום אנחנו נוסעים על קורקינט או נוסעים לחמש דקות באוטו, איך עולם הביטוח נערך לדבר הזה? שוב, אני חושב שזה באותה צורה בדיוק. המעבר ממודל עיוור, מאוד קשיח, של בדרך כלל פוליסה שנתית או משהו כזה, למודל שהוא הרבה הרבה יותר גרנולרי, ברמה של, של דקות לפעמים של, של ביטוח. גם, גם בצד של השימוש בדרך, אנחנו רואים היום יותר ויותר כניסה של מודלים של, של תשלום על השימוש בדרך, ולא מדברים יותר על מודלים כמו בלונדון של, של תשלום אחד פעם ביום להיכנס לתוך העיר, אלא מדברים באמת על למדוד ברמה גרנולרית את האימפקט של הרכב הבודד, אם נהג מונית נכנס לכביש ומעט ככה את התנועה ב-20 שניות ל-100 רכבים, אז הוא ישלם ככה וככה אגורות או שקלים על, על אותו אימפקט. יש לנו יותר ויותר יכולת להפוך דאטה ואפילו דאטה בזמן אמת לקבלת החלטות עסקית ופיננסית מאוד מדויקת. אני חושב שזה פה קבור מה הטכנולוגיה מאפשרת הכי טוב. הקבלת החלטות שמבוססות על דאטה. חזרתם כולכם על המילה הזאת בזמן אמת ועכשיו ופרסונליזציה, וזה אם כבר לא הייפ וזה לא באזוורד, זה בתכלס מה שאנשים רוצים היום. הם רוצים שהכל יהיה מותאם אליהם, ועכשיו, כמו שאנחנו לוחצים על כפתור בטלפון, אנחנו רוצים את אותו שירות ברכב. כל העולם הזה שאנחנו, דיבר פה פאנל על כל הנושא של תחבורה חשמלית, הם דיברו יותר בפן של הרגולציה והטמעה, אני רוצה לקחת אותנו יותר בקטע של תעשייה ואנשים שבפועל עובדים עם הרכבים האלה. איך הולך להשפיע פה על התעשייה המקומית, כל הנושא של ייצור רכב עכשיו שהוא יהיה חשמלי, ייצור רכב אוטונומי אולי, וההגעה שלהם לישראל? אולי אני אתחיל. יש פה כמה היבטים. היבט אחד מאוד מאוד חשוב, זה היבט של תשתית, אני לא בטוח שאנחנו כל כך צריכים לדבר על זה עכשיו, אבל זה היבט, זה פן אחד. פן אחר זה איך maintenance, מה ברכה לי המילה של זה בעברית, תחזוקה. איך מתחזקים את הרכב? כלומר, כשמדובר על רכב חשמלי, מדובר על רכב כבר הרבה יותר חכם, מהרבה בחינות, הוא בעצמו יודע, וזה מתקשר חזרה ישירות למה שדיברנו פה, וקצת נשמע כמו תגלית שבור, אבל זה בעצם לאסוף את הדאטה ולהצליח לייצר על פי הדאטה הזה מודלים. עכשיו, רכבים חשמליים, אין עוד מספיק סטטיסטיקות, אין מספיק מידע. היום, לא יודע, אני נכנס עם הרכב שלי למוסך, המוסכניק הוא מומחה מספיק רק בשביל לשמוע את המנוע ל-20 שניות, הוא אומר לי, יש לך בעיה ב... אני לא רוצה להגיד משהו ששמעתי בקרבורטור, לא יודע. אני יכול לדבר על תוכנה קצת יותר מאשר רכבים, אבל זה משהו שברכבים החשמליים לא קיים. ועל כן, חברות הרכב שמייצרות את הרכבים, הן ממש בונות היום כבר את המודלים, אני מדבר על המודלים הסטטיסטיים, של איך לעקוב אחרי הרכב, ואת כל זה הן מנחילות בדרכים מסורתיות, אבל לא פשוטות לכל היבואנים שלהם, ומשם למוסכי השירות. פה נכנסת היכולת של היום של האונליין, של הפלטפורמה. כלומר, יצרניות הרכב יותר ויותר מנחילות למי שמטפל בתחזוקה של הרכב, לא רק
רגולציה של איך לעשות את זה, אלא גם את הכלים. הן ממש דוחפות או ממליצות. אז אלה הכלים שהכי טובים לבדוק איתם. אני לא מדבר רק על מחשב הרכב, גם על איך לבדוק את הצמיגים ואיך לבדוק את זה, וממש הן ממליצות על טכנולוגיות ברמה של לפעמים מסבסדות. בארצות הברית ראיתי את זה ממש יפה, הדילרים הגדולים מקבלים סבסוד מיצרניות הרכב למוצרי תחזוקה שלהם, לאיך הם בודקים את הרכב. בשביל לרכוש כלים חדשים שיוכלו לתמוך ברכבים שיגיעו? כן, כדי לוודא שהרכב שב-BMW מוכרת יהיה מעולה גם אחרי שנתיים בכביש, כי זה השם של BMW, זה הברנד שלהם, זה השם שלהם, וברכבים חשמליים זה עוד יותר חשוב. רכבים חשמליים ייסעו יותר כנראה, כי אם זה יותר זול וכל מיני סיבות אחרות, ייסעו יותר, יהיה להם מיילג' יותר ארוך, בכלל המיילג' של רכבים פר שנה עולה, בעקבות כל מיני טרנדים כמו קארשר אין פליץ ודברים כאלה, ושם איסוף הדאטה, כמו שאמרתי, והרגולציה של הכלים הטכנולוגיים לבדיקת הרכב, היא מאוד מאוד חשובה, וזה בטוח ישפיע פה על כולם, יצטרכו לקנות טכנולוגיות אחרות או להטמיע. לגל יש משהו להוסיף, אני רואה אותך שם ב... אני גם מסכימה, בעצם הרכבים הולכים לנסוע קילומטראז' הרבה יותר גבוה, הולכים להיות פחות רכבים, כי בעצם תהיה הרבה יותר חלוקה של רכבים ושימוש משותף, אבל המוסך הולך לראות את הרכב הרבה יותר, זאת אומרת, לא הולך להיות ממשק אישי עם נהג מסוים, כי זה יהיה בצורה של פליט, אוטונומי, אבל הם הולכים לראות את הרכב הרבה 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 יותר פעמים, מפעם בשנה ומשהו. אז המוסכים צריכים להתאים את עצמם ולהתאים את מתן השירות שלהם לרכבים שנוסעים הרבה יותר, אבל בדרך כלל לא עם נהג אחד פרטי, זאת אומרת, הקשר הפרטי של מוסכניק ונהג, כמו שיש להורים שלי עם אותו מוסך כבר 20 שנה, זה משהו שהולך להשתנות לגמרי, ודרך השירות שהמוסך נותן, תהיה צריכה להתאים את עצמה. אם אני יכול להוסיף משהו, לפי דעתי, שני התחומים שהכי הושפעו מהמהפכה החשמלית, כמו שקורא לזה, המעבר לרכבים חשמליים, אחד מהם זה המיסוי, מיסים, והשני זה התשתיות שלנו. היום משהו כמו 70 מיליארד שקל בשנה מגיע למשרד האוצר ממיסוי של דלק. הם לא יוותרו על הכסף הזה כל כך מהר. אם הוא לא יבוא מדלק, הוא יצטרך לבוא ממשהו אחר. מהכביש. מהכביש, מכל מיני פונקציות אחרות, וזה משהו שהוא כמעט ודאות, כן? אז אנחנו נראה תהליך שילך ויעיץ של שינוי בתמהיל המיסוי, שיוביל לשינוי בתמריצים, שיוביל לשינוי בהתנהגות, גם של נהגים וגם של ארגונים. הדבר השני שמאוד מסקרן זה לראות איך הוא התפתח, זה כל מה שצריך מבחינת תשתיות. היום מדינת ישראל לא יכולה לתמוך בציר רכב חשמלי. אם כל האנשים בארץ ילכו ויקנו רכב חשמלי, לא יהיה חשמל. אין לנו מספיק חשמל בשביל כל זה. ואנחנו צריכים להשקיע בהרבה הרבה יותר תשתיות, וכרגע המספרים לא ברור שהם מתכנסים. ויש שם אתגר לא טריוויאלי. השאלה הגדולה היא איפה התפקיד של מנהלי צי הרכב כאן? מה הדברים שהם צריכים להסתכל עליהם, ואולי מה ההזדמנויות שיכולות להגיע עבורם? אתה רוצה לקחת? כן, מה שאנחנו רואים, ה-use case הכי טוב לרכב חשמלי, שימוש הכי טוב לרכב חשמלי, זה שימוש שבו הניצולת של הרכב היא גבוהה ככל האפשר, ה-utilization של הרכב. ובדקנו, ראינו שברגע שהרכב עובר בין ה-20-30 אחוז, תלוי בסוג הרכב, מבחינת נצילות, הזמן שהוא על הכביש, ה-total cost of ownership, העלות הכוללת להחזיק את הרכב, שם היא קטנה יותר מרכב מנוע בעירה. כשעוברים את ה-20-30 אחוז שימוש, נכון. מאותו רגע, רכב חשמלי יותר כדאי? נכון, יותר כדאי מבחינה כלכלית, והפער הזה הולך וגדל ככל שמשתמשים יותר, וגם זה מאוד אינטואיטיבי, כי בסופו של דבר העלות הטעינה היא יותר זולה מעלות הדלק, וככל שאני משתמש יותר, אז זה מחזיר את עצמו במרחקים ארוכים. ולכן, עכשיו, באמת שימוש בניצולת גבוהה, מה אנחנו מכירים? נגיד מונית, מונית היא בשימוש הרבה יותר גבוה, נגיד, מבעלות פרטית.
דרך אגב, היא באזור האחוזים האלה, מסתכלים על כמות הזמן שיש נוסע משלם ברכב, אבל חברות ריידלינג כמו אובר, ליפט וגט ואחרים, הם לא חברות שהן בעלות הרכב, הן גם לא מעסיקות את הנהג, ככה שהן לא יכולות לכפות או להכתיב את סוג הרכב לנהג, כי הוא גם משתמש ברכב שלו לצרכים אחרים. אבל ציי רכב בדרך כלל יבחרו ברכב שהכי משתלם להם לאותו שימוש שהם משתמשים בו, ולכן אני חושב שבעצם השימוש ברכבים חשמליים יהיה קודם כל באחוזים הרבה יותר גבוהים בקרב באמת ציי רכב שנותנים שירות כזה או אחר של הסעות, שבאמת הניצולת היא יחסית גבוהה. אנחנו למשל עובדים עם חברות רכבים שיתופיים מאוד גדולים בעולם, כמו זיפקר למשל, ושם למשל חצי מהציים שאנחנו מנהלים, ממש חצי מהם הם חשמליים כבר היום. אז כמובן יש הרבה אתגרים של תשתיות וכן הלאה, אבל אני חושב שציי רכב זה המקום הראשון שנפגוש את זה במסה. לגמרי. יש עוד משהו שהייתי רוצה להוסיף, רק קטן, לגבי רכבים חשמליים, במיוחד אצל ציים, אבל בכלל, יש צורך בתחנות טעינה. תחנות הטעינה יהפכו להיות גם תחנות הבדיקה. כל פעם שרכב פוגש תחנת טעינה, הוא גם ייבדק. באיזה רמה, זה תלוי בטכנולוגיה, אבל זה בברור גם חלק ממה שיהיה, ואז איפה המקום של המוסך שם, זו שאלה מאוד מאוד חזקה. כשהיה לי חברה לקטנועים חשמליים, ברגע שמעלים אותו לרמפה, מחברים לחשמל תוך כדי וטוענים את הרכב. לא, אין ספק, השאלה מה הפריסה. השאלה אם כל מוסך יהיה גם תחנת טעינה, ואיך זה יעבוד עם הציים, ואיך זה עובד עם תחנות הדלק. אתה מרים לי להנחתה כמו בכדור אף. נשאר לנו לא מעט זמן, אבל קצת מעט. הייתי רוצה שכל אחד ייתן מבחינתו ומה שהוא חושב, מה ההזדמנויות שיש עכשיו בתעשייה המקומית? מה לא שמים לב אליהם? מה הבליינד ספוט ואיפה לא משקיעים מספיק? כי אם דיברנו על נדלן, מוסך, אולי הוא הופך להיות התנה של רכבים ועל הדרך נותן שירותים, כל התפקידים הולכים להשתנות. הכל הולך להשתנות. מה ההזדמנויות ביניכם לכל מי שיושב כאן? המנהל הציים, הביטוח, הקצין בטיחות, המוסך שירות, היבואן רכב, האולם תצוגה? Go for it. אני חושב שאפילו זה משהו שממש אפשר לראות כאן בכנס. זאת אומרת, הם חלקים רגע, הם מנסים בצורה גסה לחלק את עולם התחבורה בישראל, וגם בתכלס בעולם לשניים. אז יש מה שנקרא את מפעילי הציים המסורתיים יותר, כמו באמת חברות השכרה וליסינג ויבואנים ומוסכים וכן הלאה. ויש לנו מצד שני את מפעילי תחבורה חכמה, כמו קאר שיירינג ומוניות ומוניות חכמות. ומייקרו-מוביליטי עם סקוטרים וכן הלאה. ומצד אחד, אלה בעלי נכסים, ממש בעלי הרכב, יודעים לתחזק את הרכב בצורה הכי טובה, יודעים לקנות אותו במחיר הכי זול, יודעים למכור אותו במחיר הכי גבוה וכן הלאה. ומנגד, חברות כביכול תחבורה חכמה, מומחים בתוכנה, באופטימיזציה, במשין לרנינג וכן הלאה. לצערי, העולמות האלה עדיין לא נפגשו עד הסוף. הם מתחילים להתקרב, אבל לא נפגשו. במיוחד שמסתכלים אפילו פה בתעשייה בארץ, אפילו אם תסתכלו על אנשים שהם נמצאים כאן פה בכנס, ואני חושב שזאת ההזדמנות גם הגדולה, כי בעצם אם ניקח בעצם מתודולוגיות של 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 דאטה של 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 בעצם של אוטומציה, של אופטימיזציה וכן הלאה, ונשליך אותם על אותם משאבים יקרים שמנוהלים היום בצי הרכב, אני חושב שיש פה הזדמנות גדולה גם לאפטם, גם לעשות אופטימיזציה למודלים העסקיים הקיימים כבר עכשיו, בין אם זה השכרה וכן הלאה, אבל גם לפתוח מודלים עסקיים חדשים שלא היו קיימים קודם. האמת שאני די מתחבר לזה, לטעמי השווקים, ההזדמנויות הכי גדולות נמצאות, שווקים של תחבורה חכמה, ערים חכמות, כל מה שקשור בזה, זה שוק צומח בצורה מאוד מאוד מהירה. יש צרכים, יש לקוחות, יש עניין, וההזדמנות הגדולה של תעשיית הרכב ככלל זה לקחת חלק בעולם הזה. יש את היכולת לשחק תפקיד מאוד מאוד משמעותי שם ולייצר מודלי הכנסות חדשים שיגדלו יחד עם התעשייה הזאת. מודלי הכנסות חדשים, אני חושבת שזו נקודה חשובה, כי אם אנחנו מסתכלים על ירידה במחירות של רכב, אנחנו צריכים להתחיל להבין איך יוצרים
הכנסות מעולמות אחרים. כלומר, הדרך היחידה של כל אחד מהשחקנים כרגע בתעשייה, לא רק בארץ, גם בעולם, זה לצאת מאזור הנוחות שלו. יצרן רכב הולך להיות מפעיל תחבורה ציבורית פרטית. כלומר, זה ממש עולמות אחרים שהם לא היו מודעים. הם יודעים לייצר מאוד מאוד טוב, יודעים לעשות את הפס ייצור. איך עכשיו הופכים להיות תחנת מוניות? אני רוצה להתחבר למה שאת אומרת, וגם אולי לתת איזושהי כותרת למה שנאמר פה כבר, וזה שיתופי פעולה. אני חושב שאני רואה את זה מאוד בחול, ובארץ עוד לא. כלומר, אם BMW ודיימלר, יצרניות שמאה שנה כבר הן בתחרות, מצליחות לייצר, לשתף פעולה עם מיליארד יורו ב-Free Now, ועוד הרבה דוגמאות כאלה, קצת חסר לי בארץ שיתופי הפעולה הללו, וזה מתקשר להרבה דברים, כלומר, מתקשר לכל מה שדיברנו על זה שהדאטה הולך פה להוביל ולייצר דאטה אינסייטס, ובעצם מי שישכיל לשתף פעולה קודם ברמת לבנות תהליכים, לבנות שיתופי פעולה, לבנות דאטה בייסים, לאסוף מידע חכם, הוא זה שיצליח לקחת קדימה, לא משנה אם זה יהיה תחבורה חכמה, צי רכב או משהו אחר, וזה קצת חסר לי, ואולי הרגולטור פה צריך לשחק תפקיד. אני חושבת שדיברת על שיתופי פעולה בין השחקנים הגדולים, אבל רוב השוק הוא דווקא שחקנים פרטיים, קטנים. היום רוב השוק של מוסכים זה מוסך פרטי שעובר במשפחה כבר שנים, ואני חושבת שפה דווקא חשוב מאוד לשחקנים הפרטיים להתאגד ולקבל לתוכם טכנולוגיות חדשות כדי להתחרות בשחקנים הגדולים, כי אחרת פשוט לא יהיה סיכוי. כי BMW ייצרו ממשקים משלהם ויביאו דאטה ויביאו כל מיני פתרונות חכמים, ואז המוסך הפרטי יישאר מאחור. אם המוסך הפרטי לא יכניס לתוכו ויתמיע טכנולוגיות ויתאגדו מוסכים ביחד, יהיה להם מאוד קשה להתחרות בשחקנים הגדולים בעוד כמה שנים. רונן לוי פה, מאיגוד מוסכי הרכב? הוא לא פה? טוב, נדבר איתו על זה אחר כך. ממש סימנו לי שאנחנו צריכים לסיים, אבל אני כן רוצה להנחית את זה. אקו-מושן מ-2012 עזרה להמון סטארט-אפים להצליח בעולם. הממשלה שמה לנו מנדט בשנה האחרונה להתחיל לראות איך לוקחים את כל הטכנולוגיה הזאת ומתחילים להטמיע אותה פה בישראל. ישראל אולי לא שוק עבור סטארט-אפים כשמסתכלים על ישראל מול ארצות הברית, אבל זה אחריות של כולנו בסופו של דבר לקחת על עצמנו כן את הנושא הזה של הטמעה, לא רק של שיתופי או לא, חשמלי או לא, אלא להתחיל להטמיע טכנולוגיות על מנת לעשות עולם חכם יותר ובטוח יותר, ושאנחנו נצליח להתנהד לעבודה בצורה יעילה יותר. כי בסופו של דבר אנחנו נשפר את כל העולם והמדינה שלנו תישאר מאחור. אני מודה לכם, ואני מודה לכם, אתם נפלאים ותמשיכו לעשות חיל, והמשך יום נפלא לכם.